הלב הוא העיקר, והוא רוכב על הרכב. עכשיו, בתוך הרכב עצמו, יש לנו גם כן רכב ורוכב. הרכב, אם תיקח את הרכב כרכב, אתה יכול לחלק אותו לשתי יחידות. יש את הרכב עצמו, סליחה, יש את הרוכב, שזה הרכב, ועל מה הרכב רוכב? הגלגלים. על הגלגלים. כאילו, עשינו את אותו חלוקה בתוך הרכב עצמו. עכשיו תסתכל. מה המהות, עכשיו, ואיך בעצם הרכב רוכב על הגלגלים כדי לנוע מכל המקום, באמצעות החיכוך שיש בינם לבין הכביש. עכשיו, איפה פה מתחילה הבעיה? שבשעת בלימה, כשאתה רוצה לבלום מסיבה כלשהי, צריך שיהיה חיכוך עם הכביש. למה חיכוך עם הכביש? צריך שיהיה נקודות אחיזה. במובן, איפה פה המובן שלנו? סתם אפשר להביא איזה מובן. אפשר להגיד במובן שלפעמים בן אדם עושה פעולות, אבל אולי אין להם אחיזה במציאות. זאת אומרת, הוא יכול להיות, הוא לומד דברים מסוימים, הוא עושה המון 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 פעולות, והוא מרגיש שהוא עף לכל מיני מקומות, בלי קשר לאיפה שהוא רצה להגיע. למה? כי הלימוד שהוא למד, אין לו אחיזה במציאות, אין לו אחיזה בקרקע. זאת אומרת, יכול להיות גלגל שיסתובב מאוד מהר, נגיד, אבל אם הכביש חלק, אתה יכול פתאום לעוף הצידה, כי הוא לא קשור לקרקע. או יכול להיות מצב שאתה פתאום מפסיק את הפעולה של הגלגל, ואז יש גלגל אחר שזז, כאילו חוסר סינכרון, יש כוח אחד בתוכך שקשור, כוח אחד אחר בתוכך שלא קשור, ואז אתה פתאום מאבד שיווי משקל, אף לצדדים, קורה איזה משהו. עכשיו תראה, מה מהות הבלימה? מהות הבלימה זה בעצם הפסקת תהליך. יש לנו תהליך של גלגל שמסתובב, אנחנו מפסיקים אותו. עכשיו, כל הרעיון של המערכת ABS, ושל איך לבלום נכון, ואיך לנסוע, לפני איך לנסוע, איך לנסוע בכביש משובש, כל הרעיון אומר בעצם, אל תעשה דברים בצורה קיצונית. כאילו, אל תעבור מדבר להיפוכו בקיצון. אם אתה באמצע נסיעה, אין סכנה. אם אתה עומד, אין סכנה. אבל אם אתה רוצה לעבור ממצב למצב, אתה עושה את זה בבום, אתה כאילו גם מדבר להיפוכו, בבת אחת, ואז בעצם אתה מאבד אחיזה עם הקרקע ואתה יכול לעוף. עכשיו, מה זה בעצם אומר על הבן אדם? איפה בן אדם עושה תאונות בחיים? במצבים שהוא בתוך הראש שלו, עובר מדבר להיפוכו בלי לשים לב איך הוא עבר מצד לצד. אז זאת אומרת, דוגמה, נגיד בא בן אדם אומר, אני רוצה, מאוד חשוב לי להרוויח כסף, נניח, אז אחר כך הוא פתאום אומר, אז זהו, לא חשוב להרוויח כסף, החיים שלי טובים איך שהם, אז דבר אחד דופק את הדבר השני. אם הוא היה עושה את זה בצורה מדורגת, אם הוא מבין, רגע, יש פה כוח אחד שזז לשם, כוח אחר שזז לשם, הם צריכים להיות באינטראקציה, צריכים להיות בקשר בצורה מדורגת. כאילו, מה המהות של המדורגת? המהות של המדורגת זה בעצם לקחת שני הפכים ולראות את החיבור ביניהם. שאתה כאילו עובר מהפך להפך בצורה מדורגת. זאת אומרת, אם אתה נגיד לדוגמה, אוהב מישהו, ואז הוא רב איתך, ואתה מסתכסך איתו משהו, ואז אתה מגיע למשבר, בן אדם מגיע למשבר. גם הוא מגיע למשבר, בבת אחת עבר במצב של אהבה למצב של שנאה, ואז הוא פתאום יכול לעוף לאיזה דבר. אבל אם הוא עובד בצורה מדורגת, מה זאת אומרת מדורגת? שהוא כאילו רואה את הדירוג, הוא רואה כאילו את המעלה, הוא כאילו רואה איך מהדבר הגיע להיפוכו. ברגע שזה מדורג, אז תמיד יש לו אחיזה על הקרקע. זאת אומרת, הוא תמיד מחובר על הקרקע. זאת אומרת שאתה ביום יום מקבל החלטות, ופעם אתה מחליט ככה, פעם אתה מחליט הפוך. עכשיו, אם אתה לא מבין לפי מה אתה מחליט, זה אומר שאתה כאילו בולם בבת אחת. זאת אומרת, פעם אחת אתה מחליט אני רוצה להתאמץ, פעם אחת אתה מחליט לא רוצה להתאמץ, אבל לפי מה אתה מחליט לעשות שינוי? זאת אומרת, כי היה לי בדרך משהו שעצר אותי. אבל השאלה, האם עשית את זה בצורה מדורגת? מה זאת אומרת בצורה מדורגת? האם כאילו מבחינתך ההפכים, אתה הופך אותם ואין קשר ביניהם, או ש... יש קשר בין האף דבר להיפוכו. נכון שהוא קודם נע מאוד מהר, נכון שהוא בעוד 5 שניות עצר, אבל לא בבת אחת עצר.
לא בבת אחת נעלו את הגלגלים והרכב אף. יש סוג של דירוג מסוים, זאת אומרת, בין הדבר להיפוכו, אתה מצליח לראות את החיבור של הדבר עם היפוכו, ואז כאילו אתה בעצם בצורה מדורגת יכול מה שנקרא, רצור, רשור. תאמין את הכוונה? בוא נראה. בוא תגיד מה הבנת. הנסיעה זה תנועה לכיוון אחד, נגיד, למטרה מסוימת. אוקיי. עכשיו, ומה זה העצירה? העצירה זה... העצירה זה שלב שאתה רוצה להפסיק... תראה, העצירה היא בעצם שאתה מנסה להפסיק מצב מסוים. נגיד שאתה, יש שכלים. יש שכל שאומר, לדוגמה, יש שכל שאומר, הכי חשוב זה לחיות כמה שיותר. יש שכל שאומר, לא הכי חשוב לחיות כמה שיותר, הכי חשוב ליהנות כמה שיותר. יש שני שכלים הפוכים בעיקרון. אתה יודע, זה אומר, נגיד שאתה נוסע במהירות מסוימת, שאומרת, הכי חשוב זה לחיות כמה שיותר, אל תעשה שום דבר שפוגע בבריאות שלך, גם אם הוא גורם לך ליהנות. פתאום אתה אומר, לא, אני עכשיו רוצה לבלום, אני עכשיו רוצה לעבור למצב אחר, למצב של אני רוצה ליהנות, לא אכפת לי כמה זמן. תבין, עכשיו לפעמים הדברים האלה יוצרים קונטרסט, זאת אומרת, לפעמים הבן אדם בראש לא מתחיל להתבלבל. למרות שפה רוב האנשים לא מתבלבלים, אני אתן לך דוגמה אחרת. נגיד בן אדם אומר, יש משמעות לחיים, ואז פתאום הוא אומר, לא, אבל אין משמעות לחיים. יש לי בחירה, אין לי בחירה. תכף, יש בחירה, נגיד בן אדם חצי יום, הוא אומר, יש לי בחירה, אני שולט בהכל, שולט בהכל, שולט בהכל, אז פתאום הוא מתחיל לחשוב שאין לו בחירה על איזה משהו מסוים. כן. אז הדבר הזה גורם לו לעוף לכל מיני כיוונים שהוא בכלל לא רצה להגיע אליהם. אבל אם הוא היה עושה את זה בצורה מדורגת, אם הוא היה מצליח לראות איך עברת מאין בחירה ליש בחירה, לאין בחירה ליש בחירה, לא בבת אחת אתה עובר, כאילו המהות של ה-ABS סיסטם, המהות זה בעצם אומר לך, לא ניתן לך לעוף בגלל שאתה תאבד אחיזה עם הקרקע, אתה רוצה לבלום מצוין, אבל כאילו אתה רוצה לעבור מדבר להיפוכו מצוין, אבל לא בבום. אל תראה את זה כהפכים, זאת אומרת זה לא דבר היפוכו, לא, זה לא הפכים, מדורג. כאילו אתה רואה את התהליך שבין ה... תאוצה בין המהירות לבין העצירה. אתה עכשיו נע על הכביש, והגלגל מסתובב. אם אתה לוחץ על הבלמים בבת אחת, כאילו הכביש אומר, רגע, כאילו המציאות אומרת, רגע, איך אתה עצרת? אתה לפני שנייה נסעת. ה-ABS אומר, לא, זה לא יהיה בבת אחת. זאת אומרת, זה יכול להיות בשנייה, יכול להיות שזה יהיה בשנייה. אותו תהליך בשנייה, אבל זה לא בבת אחת אתה עוצר, אתה כאילו עוצר לאט עד שזה עוצר. זאת אומרת, ההבדל בין ה-ABS בלי ה-ABS, שבמערכת שהיא בלי ABS, אתה כאילו עושה דילוג מדבר להיפוכו בלי שום שכל, בלי שום תהליך, בלי שום היגיון. אבל ב-ABS הוא אומר לך, אתה תעבור מדבר להיפוך, אל תדאג, אין בעיה, אתה רוצה עכשיו להביא לך את ההפך שלו. אבל בוא תראה איך הגענו להפך שלו. יש דרך להגיע להפך שלו. והדרך הזה כאילו מה... כמו לדוגמה נגיד מהם שמתחתן ואחר המים מתגרש ואחר המים מתאהב ומתחתן, לא הגיוני. תכיר דרך מסוימת, תראה מה קורה, אתה רוצה, כאילו יש דרך. עכשיו מה זה אומר הדרך? הדרך זה בעצם להסתכל על השכל שבדבר. ה-ABS סיסטם, המהות שלו זה שלא תחליק, נגיד יש לך כביש חלק, כביש משובש, לא יודע מה, אתה בולם, אתה יכול לעוף. מה השכל שבדבר? שהחיים אתה זז אותם בצורה מסוימת. אתה חי לפי שכל מסוים. ואז פתאום קורה משהו שאתה צריך לבלום. מה זאת אומרת קורה משהו שאתה צריך לבלום? קורה איזה תהליך שאתה פתאום צריך לשנות משהו בחיים שלך. נכון. נגיד בן אדם בריא, פתאום קורה לו איזה תאונת דרכים. עכשיו, ברגע שקורה לבן אדם תאונת דרכים פיזית, נגיד הוא נהיה נכה. הראש שלו צריך להתחיל לחשוב אחרת. עכשיו אם אין לו ABS, אם לבינם אין מערכת שעושה לו את העברה חלקה, מעבר חלק מדבר להיפוכו, אז הוא מזדעזע, הוא כאילו אומר, מה זה? אבל עד אתמול הייתי בריא, מה פתאום אני חולה? או מישהו פתאום מת, מת לו במשפחה, או פתאום אומרים לו, אתה חולה מחלה סופנית. אומר, רגע, איך זה יכול להיות? אבל לא תכננתי, איך באמצע נסיעה במהירות מסוימת פתאום בלמו אותי? אבל אם יש לו ABS, זאת אומרת, אם יש לו משהו שעושה לו את זה במדורג, לא בבת אחת, אז מה שקורה, שנגיד הוא יכול להיות הכי בריא בעולם, פתאום נגיד הוא יש לך איזו מחלה סופנית נגיד, או פתאום איזו תאונה נגיד יהיה נכה, לא יודע, משהו כזה.
ואז הוא עושה את זה בצורה מדורגת. מה זה לא בצורה מדורגת? בראש שלו הוא כאילו רואה את החיבור שבין הדברים. הוא כאילו רואה את זה כמכלול, כיחידה אחת, לא כדבר מהיפוכו, לא כי הייתי בריא, פתאום אני חולה. לא. היית בריא, וזה חלק מתהליך של נסיעה, ובאופן מדורג, בשכל הוא, עובר לחולה, אבל בצורה מדורגת. לא, הוא כאילו לא רואה את זה כשני היפוכים. הוא רואה את השכל שיש בין הדברים. אני חושב שאלה, שאלה זה הרבה. כן. ושתי שאלות, שאלה אחת. במשל, שם זה לא שום משל אם עשינו נסיעה. אוקיי. הוא עוצר. אז הוא לא מעבר. לא, הוא עוצר הכוונה משנה נתיב. תראה, ביחס לראשון הוא עצר. זאת אומרת, תסתכל, אתה אומר, אני אמרתי שהוא מחליף משכל לשכל. ופה במשל הוא עצר. למה אני צריך להגיד שעבר משכל לשכל? למה להגיד שעצר? אני אגיד לך, כי בחיים אתה לא באמת יכול לעצור. בחיים בכל מקרה ממשיכים. בכביש הוא עצר. תראה, קודם כל בכביש הוא עצר. בחיים אתה עצרת משהו מסוים, אבל תמיד כשאתה עוצר אתה גם עושה משהו אחר. נגיד שבינם רגיל לחשוב בצורה מסוימת, פתאום קורה איזה משהו מסוים, אז ביחס לקודם הוא עצר, ביחס לחדש הוא ממשיך. הוא התחיל נסיעה חדשה, זאת אומרת, אתה עוצר ונוסע במשהו, כאילו בחיים אתה לא באמת יכול לעצור. עכשיו, אתה יכול להגיד, גם בכביש, אתה יכול להגיד הוא עצר, אבל הוא התחיל עצירה. אתה יכול להגיד הוא הפסיק נסיעה, התחיל עצירה. שינה ממצב למצב. שאלה. ומה הוא באמת השכל בנמשל ש... שמאפשר לך מעבר, חלק כזה. או... המעבר החלק, תראה, מהות הרעיון פה של ה-ABS הזה, מהות הרעיון של הבלימה של ה-ABS, אומר שכדי שתהיה לך נסיעה חלקה ותורה בטוחה, אתה צריך תמיד לשמור על, קשר עם הגלגלים, תמיד ישמרו על קשר רצוף עם הכביש, אוקיי? ולא לעשות שינויים פתאומיים, ולעשות את הכל בצורה דרגתית. נגיד שאתה רץ, עכשיו סתם רץ, ופתאום אתה עוצר, אתה יכול ליפול. אתה לא בבת אחת עוצרים. אתה פתאום יכול לאבד שיווי משקל, כי אתה הגוף שלך בתנופה, ואתה פתאום בולם, יכול לעוף. מה עושים? מעטים את המהירות בצורה דרגתית ועוצרים. או בבת אחת אם אתה תרוץ, אתה גם יכול ליפול, פתאום לאבד שיווי משקל. אז כאילו מעצים לאט לאט. עכשיו, העין ביאס עצמו, אם אתה תסתכל בעין, איך זה עובד? נגיד שיש לך גלגל, אתה תופס אותו, עצר. אבל ב-ABS הוא לא תופס אותו בבת אחת, הוא כאילו תופס אותו לאט. זאת אומרת, הוא תופס אותו, אבל לאט יותר, טיפה יותר לאט. אתה מבין את הכוונה? כן. מה אתה מבין? אם נגיד, ניקח רכב, ונצלם את הגלגלים שלו, והוא ינוע. אחד, עם ABS, שני בלי ABS. בסדר? עכשיו, שניהם נצלם את הגלגלים, אבל, ושניהם יבלמו, נגיד ששניהם אחרי 3 שניות הגלגל נעצר, לדוגמה, נניח אחרי שנייה, נגיד שניהם אחרי שנייה הגלגל נעצר, זה עם ABS, זה בלי ABS. מה ההבדל? ההבדל הוא שאם אתה תיקח את מה שקרה בשנייה הזאת, ואתה תשים את זה בווידאו ותגיד לו, עכשיו אני רוצה לראות את זה ב-100 פריימים. כאילו אתה תפתח את התהליך, אז ברור של בלי ABS, אתה תראה מצב שזה נסע, צ'ק, עצר. כאילו כמו מכה אחת הפסקת חשמל. אבל ברור שלה, ונגיד שבתוך שנייה אחת, נגיד שבשנייה יש לנו 100 יחידות, אז בעצם אתה רואה את זה, את נע, עצר, ואז ממשיך הלאה, עכשיו כבר רק מחליק על הכביש. לעומת זאת, ב-ABS, אתה תראה אותו, התחיל בפריים הראשון, במסתובב, הפריים האחרון עצר, ואתה תראה אותו שהוא השתובב לאט לאט, כאילו טיפה יותר לאט, טיפה יותר לאט, טיפה יותר לאט, עד העצירה. כן. מה אתה מבין דבר? זה קודם כל מהות המערכת של ה-ABS. מה אתה מבין? שמה בעצם בבלינה רגילה שהצירה פתאומית. כאילו מי מצב של תנועה לאפס תנועה, אתה בלימה. נכון, מדבר להיפוכו במכה אחת, בלי שכל, בלי תהליך, בלי סדר, בלי שום דבר. צ'אפ, גזירת הכתוב, אמונה, ככה זה, זהו, תקדם קדימה.
ואז קורה מה שקורה, כי אתה בעצם לא תכננת, לא צפית, לא היית ערוך. כן, אבל אני רוצה לשאול על הממשל, אם אפשר. אוקיי. עכשיו, אוקיי, מה הממשל? לפני לשאול על זה, מה הממשל? איפה בתוכך כדאי שתהיה לך מערכת ABS? מה זה מערכת ABS? אבל זהו, אז אני מנסה להבין את התוכן של הממשל, של המערכת ABS. אוקיי, תמשיך. וכרגע לא מבין אותו. באופן כללי אני מבין שזו מערכת שמאפשרת לי, שאת המעברים אני עושה אותם באמצעות שכל. בקיצור, מעבר מושכל. משהו כזה. השאלה היא, האם יש דבר כזה, ומהו הדבר הזה? אני אתן לך דוגמה, נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה בן אדם קל אחד. הוא תכנן את זה, הוא לא, ברור. את השאלה שלי. לא, ברור, השאלה היא... הוא צפה את זה, הוא לא... נגיד שאתה בן אדם קלסן, לדוגמה, אז אתה אומר, יום אחד אני מפסיק לכעוס. אתה יכול להפסיק לכעוס בבת אחת, אתה יכול, אבל אז זה יהרוג אותך שהפסקת לכעוס. אני מתאר בודק רגע, למה אני בכלל כועס? למה הסיבה שאני כועס? מה הסיבה שאני לא רוצה לכעוס? מתי טוב לכעוס? מתי טוב לא לכעוס? אני רוצה לכעוס באופן מוחלט, רוצה לכעוס באופן לחצי, אז במקום מלכעוס ללא לכעוס, אתה אומר, פעם כעסתי יותר, עכשיו אני אכעס פחות. אתה לא באמת יכול לא לכעוס בכלל. בסדר, אבל זה מהלך יזום של בן אדם. אתה אומר, נגיד שמה היה חברים, פתאום עשה תאונת דרכים, פתאום הורידו לו יד. מאוד פשוט. התשובה היא כזאת, דרך השורש אתה עושה בצורה מדורגת להפך. מה זאת אומרת? הרעיון כזה, תסתכל, יש לך פה גלגל מסתובב, פה גלגל נעצר. עכשיו אתה יכול או בבת אחת לעצור אותו, או להגיד לו, תעצור. עכשיו, פה יש לך בנם בריא, פה יש בנם חולה, דרך אגב גם פה במציאות. כי בנם נגיד מראש יודע שהוא הולך להיות חולה, אז אולי יכול להתארגן או משהו. עכשיו אתה אומר, אבל בן אדם רגיל בכביש, פתאום בולם בלימת חירום, אף. אם יש לך ABS, לא יקרה לך כלום. סע, אין בעיה. מה הרעיון? הרעיון הוא, שאם בעיניך, אם אתה חווה בלימה, אתה בבעיה. זאת אומרת, אם אתה חווה, קודם הייתי בריא, עכשיו אני חולה, אתה מקבל שוק. זאת אומרת, הבלימה משהו שקורה אצלך בראש, ה-ABS, הכוונה, אם יש לך הבנה לגבי המציאות, אז אתה לא חווה את זה כדבר מפוחו, אתה בעצם רואה את החיבור שבין הדברים. זאת אומרת, נכון, יש מהות שהיא אחד, וממנה יש צורה אחת של בריא, בריא יותר, בריא פחות. אני אתן לך עוד דוגמה, נגיד, יש בנם נגיד שהוא פתאום נהיה נכה, הוא אומר, אני נכה, אני לא בריא. לא נכון, אתה בריא פחות. בצורה מדורגת. זאת אומרת, אם עכשיו, היית חווה את עצמך כבן אדם נכה על כיסא גלגלים, אז אם פתאום אומרים לך, מי מחר אתה נכה על כיסא גלגלים, אתה אומר, אוקיי, אני בכל מקרה גם קודם הייתי נכה על כיסא גלגלים, למה? כרגע אני נכה, אני כרגע יותר נכה על כיסא גלגלים. ואם נגיד, היית מספיק חכם, אז גם שהיית נכה על כיסא גלגלים, היית אומר, אני בכל מקרה הולך, כי יש לי פה גלגלים כאלה, פה גלגלים אחרים, אבל זה אותו דבר. זאת אומרת, זה לא דבר מפוחו, זה מינונים שונים של אותו דבר. זאת אומרת, יש טווח אינסופי של יכולות. מה זה נגיד נקרא להיות נכה? להיות נכה, הכוונה היא שמצמצמים את היכולות שלך. עכשיו, אני אומר, מה, אני יכול לעשות הכל? מה פתאום, אני יותר לא יכול לראות? גם עכשיו יש הרבה דברים שאתה לא יכול לראות. אז אתה אומר, אוקיי, אז יש עוד דברים שאני לא יכול לראות. זה לא בבת אחת היפוך. לא. אתה רואה את הדברים כפי מה שהם, ואז אתה אומר, קודם, לא, קודם, גם עכשיו יש דברים שאני יכול לראות ולא יכול לראות. וכשאתה נהיה עיוור, גם יש דברים שאתה יכול לראות ולא יכול לראות. גם כשאתה עיוור, אתה יכול לראות דברים. איך אתה עיוור, אתה יכול לראות דברים? אתה יכול לראות בראייה אחרת. כי עכשיו נגיד לדוגמה שאתה רואה, אתה פחות שומע מה אומרים לך. אבל אם אתה לא תראה פה, אתה יותר תתרכז מה אמרו לך. זאת אומרת שבעצם, ברגע שאתה לא רואה פה, אתה יותר רואה פה. זאת אומרת שבעצם בחוויה, בן אדם שיש לו את השכל הזה, שהוא רואה שהכל זה אחד ושזה מחובר, שזה רק מילונים שונים של אותם דברים, אז אם נגיד הוא פתאום עובר מרואה ללא רואה, נגיד פתאום
נהיה עיוור, מתעוור, נגיד, אז הוא לא בשוק או מה, זה בסדר. קודם היה לך רצונות שלא מולו, עכשיו יש לך רצונות החיים שלא מולים, במהות זאת המהות. הוא כאילו רואה את זה בצורה הדרגתית, הוא כאילו רואה את הקשר, את הקשר שבין ההפכים. אתה מבין את הכוונה? יש, אין שום קשר. נסע, בום, עצר, אף. לא, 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 יש קשר. הוא קודם נסע, נכון, אבל אני יכול לראות לך את הקשר שבין המהירות לבין העצירה. אותו דבר גם פה, אתה יכול לראות את הקשר שבין הבריא לחולה. זה לא שהם שני הפכים מוחלטים, לא, יש ביניהם קשר. מה אתה מבין? ענה לך על השאלה. הלאה. תראה, פה זה לא בדיוק, תראה, יש פה ככה, תראה, בלימה זה תהליך שאתה יוזם אותו. אתה יוזם אותו. עכשיו, במערכת ה-IBS זה בצורה דרגתית. הראינו שהכוונה להגיד לדוגמה, נגיד מה שלא, נגיד אתה רוצה נגיד להפסיק לכעוס. בוא תגיד למה אתה כועס וכו' וכו' וכו', ואז יהיה בצורה, ואז זה כאילו בצורה דרגתית. אתה כאילו רואה את הקשר שבין הלכעוס ללא לכעוס. אבל אנחנו הבאנו דוגמה אחרת, הבאנו דוגמה שבה נכפה עליך בבת אחת נגיד למות, נכפה עליך בבת אחת להישרף, לא יודע, פתאום אתה נשרף. רגע, איך יכול להיות? מה זאת אומרת? אני הייתי בריא, פתאום אני נשרף. איך יתכן כזה דבר? למה? כי אתה לא רואה בראש את החיבור שבין הדברים. אתה אומר, זה דבר, זה היפוכו, סחרחורת. אבל אם יש לך את השכל, אתה מראש מבין שזה בסך הכל עניין של מינונים, של רוצה, לא רוצה, וכו' וכו'. אז אתה לא, אז אתה גם מראש עכשיו חווה שאתה גם נשרף מהיבטים מסוימים. כי בכל מקרה המציאות נגד רצונך, הרי מה ההבדל בין נשרף ללא נשרף? רק בעוצמה של הקונפליקט. שפה אתה הרבה לא רוצה, ופה אתה פחות רוצה, או... והעוצמה היא לא קריטית, היא לא קונפליקט. אם יש לך מספיק שכל, אתה אומר, נכון, אבל העוצמה בבת אחת השתנתה. אבל אם יש לך יותר שכל, אז אם תתבונן, אתה תראה שכרגע אתה סובל לא פחות מבנם של נשרף. ברמה כמותית, אתה סובל את אותו כמות. למה אנשים מתאבדים? כי לפעמים הוא אומר, אני כבר מעדיף להישרף ולא לסבול את הסבל הקטן. זה לא מחויב שלהישרף זה יותר גרוע מסבל רגיל. לפעמים אליו החיים שלו מספיק רעים שהוא גם מוכן להישרף. עכשיו ברור, מהיבט מסוים, יש שינוי צורה. השאלה היא האם אתה חווה את זה כדבר מהיפוכו, או שאתה רואה את זה כחלק מהחיים. יש תנועה אחת שלמה, והנכון שאתה נשרף, ואחר כך יש לזה הפך, ואז יהיה לך יותר טוב מדברים אחרים. אתה, כאילו, אם אתה מצליח לראות את כל המהלך, הרעיון הוא שיש גלגל נע, גלגל עוצר. האם אתה מצליח לראות את זה כמהלך אחד? לראות איך מדבר הגיע היפוכו? או שאתה אומר, לא, צ'אפ. מה הקשר ביניהם? לא יודע. אוף, אף על הכביש. תן לי את הכוונה. מה אתה מבין? יש בזה הרבה, הרבה דימויים, הרבה היבטים. מה אתה מבין? האם אתה רואה את זה כתהליך ש... כלומר, כדבר שנמשך מהקודם, כל דבר חדש, באיזה מידה מסוימת לפחות, נמשכת מהמצב הקודם. שאלה עד כמה אתה רואה את החיבור שבין ההפכים. אבל אין הפכים באמת? הפכים גמורים. פעם קראתי ספר, להיות אלוהים אמר שאין הפכים. עכשיו בוא נתקדם קדימה. תראה. עכשיו, מה השכל של נסיעה על כביש משובש? הרעיון הוא שזה... יש לי שאלה בקודם. כי יש שם תופעה מאוד מעניינת. שדווקא... אני אומר לך, שאם אנחנו נרצה להעמיק בעניין, אפשר להעמיק בזה ימים ושבועות וחודשים. למה? עד אין סוף זמן למה? כי אפשר עכשיו לקחת את המערכת ה-IBS, איך היא עובדת, איזה טכנולוגיה, מה ההבדל, מאיזה חומרים, איזה פה, ואיך זה משפיע בכל פרמטר ופרמטר, ואיך זה תלוי בסוג של הצמיג, איך זה תלוי בסוג של הכביש, ואיך זה המשקל של הרכב משפיע, ואיך זה, יש פה הרבה פרמטרים. יש פה הרבה מאוד פרמטרים, כי זה מערכות מתוחכמות. ואפשר עכשיו לקחת בעיקרון כל מערכת, ולהתחיל לראות לפרטי פרטים, אין, בתוכך צריך ככה וככה, כל אחד לפרטי פרטים. אנחנו כאילו כרגע עושים סקירה מלמעלה כללית, רק כדי להראות, רבי נחמן שהיה מספר סיפורי מעשיות, לפעמים בסוף הסיפור הוא היה אומר, רק כדי שתבינו שאני לא סתם מספר סיפור,
אז אני אתן לכם איזה כמה רמזים שתבינו על מה אני מדבר, שזה, זה, זה, וזה, זה, זה, וזה, זה, זה. הוא אמר להם, אבל הסיפור עצמו, יש בו אלפי פרטים. תבין את הכוונה. עכשיו, אני פה מולך לא מנסה להסביר לך את כל מה שיש מאחורי מערכת ABS, את כל איפה שזה בתוכך, כי זה תהליכים שלמים. אני מנסה לפתוח לך את החשיבה שתצליח להיות, וואל, הנה, יש בתוכי תהליך כזה, תהליך כזה, תהליך כזה, תבין, כדי שאחר כך רואים, והיא תחזיר גמור. תבין את הכוונה? אוקיי, מה רצית לשאול על הגין? לא, בסדר. אוקיי, עכשיו תקשיב. עכשיו לגבי כביש משובש. מה זה כביש משובש? כביש משובש זה בעצם כביש שלא נותן לך אפשרות לנסוע, שהגלגלים לא יכולים להחזיק את הכביש. אין להם חיכוך תקין. לדוגמה, כביש חלק. כביש חלק, אתה מסתובב, אבל הוא לא מרגיש את הכביש. זה כמו נגיד לפעמים אתה מתאמץ, ואתה אומר, אני לא מרגיש שזה נותן לי תועלת. עכשיו, בוא נגיד כביש עם חריצים או משהו כזה, שכאילו שהצמיג יש לו פחות שטח על הכביש. עכשיו, מה אנשים בדרך כלל עושים? בדרך כלל שבן אדם, נגיד, לא בדרך כלל, יש כאלה, שאם נגיד הוא פתאום רואה איזה שמן על הכביש, הוא רואה מים על הכביש, הוא רואה כביש משובש, הוא בולם. למה הוא בולם? הוא אומר, אני מפחד להחליק, אז בוא נבלום. עכשיו, אם הוא היה בולם לפני, ומסיים את הבלימה שלו לפני התקנה, לא הייתה בעיה. זה כמו להגיד, בוא לא ניסע פה. אבל לפעמים מאחוריך נוסעים, ואתה לא יכול לבלום. עכשיו, אבל הוא בולם. עכשיו, למה הוא בולם? כן. הוא בולם כי הוא מפחד לנסוע שם. אבל מה שקורה שכשהוא בולם, הוא בעצם מגדיל את הבעיה. כי אם קודם הגלגל הסתובב ולא נגע בכביש, עכשיו הגלגל גם לא מסתובב ומחליק על הכביש. ועכשיו הבעיה נהייתה כפולה. ולכן אם נגיד אתה מגיע לכביש רטוב, מה שאתה צריך לעשות? לפני שהוא, נגיד, אם הכל רטוב, תיסע יותר לאט. אם אתה רואה שזה הולך להיות רטוב, קודם כל תעט, קצת לפני. אבל כשאתה נוסע, אל תבלום. תן, כאילו, תמשיך לנסוע. זאת אומרת, תעשה הפוך מה שאתה חושב. למה? כדי שיהיה יותר חיכוך. עכשיו, זה לא אומר שתאיץ מהירות, כי גם שם יש איזה סיפור שלם. אבל הרעיון הוא שכשאתה מגיע לקונפליקט, מה מהות העניין? מהות העניין שבעצם אתה רואה סכנה מולך. איפה הנמשל פה בסיפור? הנמשל שבן אדם מתמודד עם איזה קושי בחיים שלו, נגיד לדוגמה, אתה פותח את הספר הזה, קורא, פתאום מגיע לאיזה משהו שאתה מנסה לחקור אותו, פתאום משהו מפחיד אותך. יש בן אדם שאומר, עזוב, זה מפחיד אותי, אני אעצור. אבל אז שהוא רוצה, הוא עושה תאונה יותר חזקה. כי אתה כבר באמצע נסיעה, אתה כבר מחליק על הכביש. אתה פתאום יכול להיכנס במשהו. אז מה הפתרון שאומרים לך? תקשיב, אל תחליק, אל תבלום, תיסע, תמשיך לנסוע כרגיל. כי אם אתה תמשיך לנסוע כרגיל, אתה פחות תסתכן. נכון שזה עדיין לא הכי אופטימלי, אבל אם אתה תבלום, זה עוד יותר גרוע. אתה מצליח לראות את הנמשל בתוכך? אני שואל, האם אתה מצליח לראות בתוכך את הנמשל? איפה בתוכך יש תהליך שבו אם אתה תבלום מפני הסכנה, תיכנס לסכנה יותר גדולה? בפשיטות. אולי שיטתיות? שיטתיות? אתה נגיד מחליט החלטה. תראה, זה עוד יותר חדומה. נגיד בחקירה של פחדים. נגיד שמעיין שלו זה פחד, הוא מתחיל לחקור אותו. למה אני מפחד? אז הוא מתחיל, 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 מתחיל. פתאום הוא קורא איזה משהו, הוא אומר, רק לא רוצה יותר לחקור. עכשיו הוא נתקע באמצע, כי הוא גם ראה את המפלצת וגם לא נלחם בה. הגעת למפלצת, תיכנס פנימה. כאילו, תסיים את הנסיעה. כי אם אתה תבלום באמצע, אתה פתאום תעוף לצדדים וזה רכב אחר ייכנס בך. אתה מבין את הכוונה? הרעיון הוא בקונספט, בתפיסה, שאתה כאילו מנסה לנוע, פתאום יש משהו שחוסם אותך. לא חוסם אותך קיר, זה הכל עלות מול תועלת. כי אם יש קיר, אתה צריך לבלום. כי אם לא, אתה תיכנס בקיר. אבל אם לפעמים כאילו, אם אתה מגיע למצב של חוסר נוחות, ואתה תגיד, אוקיי, בגלל שיש לי חוסר נוחות,
אז אני אעצור. עכשיו ילך החוסר נוחות עוד יותר גדול. אתה איתי? כמו סוג של קרח מכאן ומכאן? אה? כאילו, זה... סוג של? קרח מכאן ומכאן. משהו כזה, בדיוק. קרח מכאן ומכאן זה מקרה טוב. לפעמים זה יכול להיות תאונת דרכים. עכשיו, היה שם עוד שכל מעניין לגבי נושא של פסי העתה. מה היה השכל שבדקה? אם יש לך במפר, אז מה בן אדם עושה אינסטינקטיבית? מעט. אז מה הוא אומר? מה כזה דבר? אם אתה מעט, הבלם, כשאתה לוחץ על הבלם, זה גם כן משהו בקפיצים של הבולמי זזוים גם כן ננעל, אז אתה חוטף את המכה יותר חזקה מהבמפר. אז מה שהוא ניסה להגיד, אמר, תראה, כשאתה עולה על הבמפר, תשחרר את הבלם. אפילו תיתן טיפה גז. טיפה. מה הרעיון? הרעיון אומר, מה השכל שיש מאחורי ההצעה הזאת? השכל שיש מאחורי ההצעה הזאת, זה... מה מהות הבעיה פה? מהות הבעיה פה שאתה יכול לעוף מהקטנוע לצורך העניין. ברכב אתה יכול פשוט לעוף לתוך הכיס, אתה ברכב אתה פתאום אף. אתה בתוך רכב, בקטנוע פתאום לא לעוף, או פתאום לבית שני משקל, כי אתה רק על שני גלגלים. עכשיו, למה מלכתחילה שבנם יבן שיווי משקל? כי יש קונפליקט, עוד פעם, שימים זה כמו ה-ABS, יש קונפליקט, בום. בום, קונפליקט התאף, מתפרק. מה ה-ABS עושה? עושה לך את זה מדורם. איפה פה יש ABS? זה לא ABS, איפה פה יש ABS? הבלם. הקפיץ הוא כאילו מדרג לך, כאילו לא בבת אחת, אתה כאילו נגיד נמצא פה, ופתאום אתה צריך בגובה לעלות, כי אתה כאילו עולה על רמפה כזאת. עכשיו לכאורה אתה... ויש לך גם כן איזו מדרגה כזאת, שאתה כאילו לא, היא לא חלקה, יש מדרגה עכשיו. אתה לא בבת אחת אף, כי אם אתה בבת אחת, כי אתה אף. יש לך בום, אתה כאילו כמו עולה על מדרכה. עכשיו, אז מה הבלם עושה? הבלם כאילו אומר לך במדורג. זה בדיוק אותו שכל של הסיפור של ה-ABS. הרעיון הוא תקטין את החיכוך. תקטין את החיכוך שבין הקונפליקטים. אתה נמצא במצב אחד, אתה עובר למצב אחר, אתה עובר למצב אחר, תעשה את זה בצורה מדורגת. אם אתה עם בלמים בולם, בעצם מה שקורה זה שהבולמז, אם אתה בולם את הגלגלים, הבולמז הזויים גם כן נעצרים, ואז בעצם אתה חוטף מכה יותר חזקה. לכן אתה צריך לעשות הפוך, להגיד נכון שאני רוצה לבלום, או במילים אחרות, נכון שאני רוצה לעשות סוג של שינוי, אבל בצורה מדורגת. בצורה של הדרגתי. עכשיו, הבלם הוא כאילו משכך את ה... עכשיו, בבלם יש גם חיסרון. מה החיסרון של הבלם? שלפעמים בגלל שיש לך בלם רך מדי, אז הנסיעה, יש פחות מגע עם הכביש. יש לזה עוד סיפור שלם. שלפעמים דווקא עדיף שלא יהיה בלם. הרי אם אתה נגיד נוסע על כביש ישר, אתה רוצה שייסע הכי מהר, עדיף שיהיה בלי בלם זעזועים. בדיוק הפוך. אם אתה נוסע על כביש ישר, סתם נוסע על כביש ישר. בוא נגיד שעכשיו אתה צריך לעשות תחרות מפה לשם. כביש ישר, בלי מכשולים, בלי מסלולים, בלי במפרים, בלי כלום. אתה כדאי לך שלא יהיה בלם. כי הבלם הוא מנטרל חלק מהמהירות שלך. זה כל מיני סיבות. לפעמים עדיף שזה כן יהיה סוג של קיצוני. כאילו בלי שום... כאילו לפעמים אתה רוצה להגיד בכל מקום, תן הכי מהר שאתה יכול, הכי קיצור. עכשיו היה עוד שכל של איך מרכיבים נוסע. יפה. מה היה מרכז השכל שבדבר? מה אתה זוכר? מה היה מרכז השכל? מרכז השכל היה... מה היה המסר המרכזי שהסבירו לגבי איך להרכיב נוסע? המסר המרכזי ש... שצריך להיות תיאום בין הרכוב לרוכב. מה השורש, מה מהות העניין? שהם צריכים להיות קשות אחת. בדיוק קשות אחת עכשיו. עכשיו בוא נשאל לך שאלה, איפה בתוכך יש רוכב, איפה בתוכך יש את הרוכב והמורכב? אולי התודעה שלי במציאות? מי מרכיב את מי? תלמיך. לא, המציאות לא מרכיבה אותך, אתה לא מרכיב אותה. אתה רוכב בתוכה, אתה רוכב בתוכה, ויש בתוכך מורכב. מי הרוכב? אתה. את מי אתה מרכיב? את מי אתה מרכיב? אז כאילו, אני שנייה, לא? אתה הרוכב, את מי אתה מרכיב?
מה המהות, בוא נלך פעם, מה המהות של מורכב? מרכיב זה אתה, הנהג. ישות חיצונית לי. נוספת, שאתה גורם גם לה לעבור את אותה לך שאתה עובר. כן. יפה, מה זה אומר שבתוכך, לדוגמה, יש רוכב, שזה נגיד תכונה שקוראים לה ביטחון עצמי, שהיא צריכה להרכיב את שאר התכונות. זאת אומרת, היא צריכה, נגיד, באמצעות הביטחון העצמי, לשפר את תכונת משהו אחר. זאת אומרת, יש תכונה אחת דומיננטית, שהיא מרכיבה שאר התכונות. עכשיו, אם יש בתוכך כוח אחד שאומר משהו, והכוח השני פתאום לא יהיה מסונכרן איתו, יכול להיות גם כן תאונה, כי פתאום אתה אומר, אני עכשיו חושב בצורה מסוימת, פתאום יש כוח אחר שחושב לאיזה כיוון אחר, אתה יכול לעשות תאונה. לכן הרעיון אומר, תקשיב, כשאתה מרכיב, יש לך איזה מהירות וכיוון ומסלול, כל המורכבים, כאילו מה שאתה מרכיב איתך צריך להיות מתואם איתך. זאת אומרת, אם החלטת, מהיום אתה חושב חיובי, נגיד, אתה צריך שכל המחשבות שלך ילכו לכיוון של החיובי. לא פתאום שיש איזו מחשבה שחושבת כמו... זה הרעיון של הסוג של התמקים, אתה חושב חיובי, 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 פתאום באה איזו מחשבה שלילית, וכל מה שחשבת חיובי קודם יכול לגרום לך עוד לנזק. אם נגיד בן אדם סולח, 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 אז ואז פתאום הוא לא סולח, יכול להיות שבגלל שהוא סלח קודם, עכשיו גרמו לו כל כך הרבה נזקים, שעכשיו שהוא לא סולח, זה גרם לו יותר נזק מזה שהוא סלח קודם. זאת אומרת, אם... כי? כי יש לו... תראה, אני... אכזרה, בשיטה שלו... רבי נחמן אמר כזה דבר, אמר לגבי ביטחון באלוהים. הוא אמר, בן אדם צריך להיות בטוח באלוהים ב-100% שלי מפרנס אותו. ובן אדם צריך לחיות בביטחון. אתה צריך לחיות על חשבון הביטחון. מי מפרנס אותך? הביטחון שלי שיהיה לי כסף באלוהים. הוא יודע, ביטחון. אבל רבי נחמן אמר שזה מאוד מסוכן. כי אם אתה תהיה בטוח באלוהים ב-100% שהוא יפרנס אותך, הוא יפרנס אותך. אבל אם אתה תהיה בטוח בו ב-99% שהוא יהיה 9, אתה יכול להיות שאתה גם לא תלך לעבוד וגם תשאר בלי כסף. אתה מבין את ההבדל? כן. וזה בדיוק אותו דבר פה. זאת אומרת, אם אתה... אתה ראתה? אם אתה תהיה בטוח באלוהים ב-100% שהוא יפרנס אותך, יפרנס אותך, גם לא תעבור בכלל. גם תשב בבית, יבוא עד אליך, עד לפה האוכל. 100%. אבל אם אתה תהיה בטוח באלוהים, תגיד, אני עכשיו רוצה בטוח באלוהים, אוקיי, אז אני לא אלך לעבוד, לא אעשה זה, לא אעשה זה, ובסוף, פתאום יהיה לך איזה ניסיון, ואתה תיפול בו. עכשיו, מה שקרה, שבגלל שהיית בטוח, בגלל שקודם בטחת באלוהים, אז כאילו כבר לא הלכת לעבוד, ולא זה ולא זה ולא זה, ואז פתאום הלך איזה ניסיון, וחשפת שאתה לא באמת בוטח באלוהים, עכשיו אלוהים לא עומד לצדך, עכשיו אתה תסתדר לבד. הוא אומר, אבל בטחתי בך, לא ב-100%. מה הכוונה? הכוונה היא שאם יש לך רוכב, המורכב, המורכבים צריכים להתאים את עצמם לרוכב. לתרות פונה שמאלה, פנה שמאלה ימינה, ימינה ישר, ישר, זקוף, זקוף, קדימה, קדימה, אחור, אחורה. שלא יהיה ברדק. זאת אומרת, בסיכומו של דבר, הרוכב הוא הכוח הדומיננטי שאתה בוחר לחיות לפיו, והמורכב זה בעצם שאר הכוחות בתוכך שהם צריכים להתאים את הצד הדומיננטי, שלא יום אחד אתה חושב ככה, יום אחד אתה חושב הפוך, שזה יהיה לך תאונה. מבין את הכוונה? עכשיו, מה הדבר האחרון שהוא הכי חשוב ברכיבה? המיגון של הרוכב. עכשיו, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן, עכשיו, מה מטרת המיגון? מה זה מיגון? להגן על הרוכב. מה מהות המיגון? ליצור חצך, חיץ בינו לבין הדברים שיכולים לפגוע בו. עכשיו, מה רבי נחמן אמר? כשהולכים בקרב, אתה צריך שיהיה לך שריון. הם קוראים לזה מעשה בשריון. יש שם סיפור על שריון. עכשיו, הרעיון הוא פשוט. בחיים פה אתה נוסע בכביש. יש לך את המציאות. ואתה בכל רגע רגע יכול ליפול ולהשתפשף על האספלט. אתה יכול פתאום ליפול, פתאום יכול לקרות לך משהו, זאת אומרת, את החיים פתאום יכולים לעשות לך איזה תמונת דרכים, ועוד נבוא מה יקרה לך. אתה יודע, פתאום אתה יכול לצאת, לאבד את הבית, לאבד את הילדים, לאבד את עצמך, לאבד את הבריאות, לאבד, לא יודע, פתאום יכול לאבד משהו. זה נקרא תמונת דרכים. אז מה אומרים? שים מיגון. מה זה מיגון? מיגון זה חצץ בינך לבין הדבר שיכול לפגוע בך. עכשיו, איפה פה המיגון? המיגון זה פה. פה המיגון. מה זה המיגון? סוג של חצץ. אם כל מה שקורה לך, חיץ, אם כל מה שקורה לך בחיים, אתה
יש לך מיגון, אתה כאילו יודע להסתכל על זה מבחוץ, אז אם זה נותן לך מכה, אתה עדיין בחוץ, אתה מאחורי המסך של המיגון. הבנת את הכוונה? כן. מה הבנת את הספיר? המיגון זה משהו ששומר עליך מפני פגעים של המציאות. איפה המיגון בתוכך? המיגון בתוכך זה השכל. השאלה איזה שכל? אפשר להגיד מה... המיגון זה השכל שמבודד אותך מהדבר. זאת אומרת, האמת המוחלטת היא המיגון שלך מפני היחסי. האמת המוחלטת מבודדת אותך מהיחסי. כשאתה נצמד לאמת המוחלטת, אז אתה מתרחק, אתה שומר על מרחק מהיחסי. אתה נמצא במערכת יחסי, כן, חולה, ויש לו פתאום תאונת דרכים, פתאום קרה חולה. מה מגן עליו? אם הוא לבש מיגון קודם, אז גם כשהוא יכול לא יקרה לו כלום. זאת אומרת, מה זה מיגון? אם בודד את עצמו מההזדהות והתלות, אם מה אני רוצה להיות בריא. אם הרצון שאומר אני רוצה להיות בריא. יש מחשבה שאומרת בריא זה טוב, חולה זה רע. בריא זה טוב, חולה זה רע, בריא זה טוב, חולה זה רע. עכשיו, אם אין לך מיגון, פתאום אתה יכול לחולה לחטוף מכה. אם יש לך מיגון, בריא זה טוב, חולה זה רע, אבל יש מיגון, אני נמצא מאחורה, מבחינתי אין הבדל. טוב ורע אותו דבר. חולה ברע אותו דבר. אבל אם אתה חוטף מכה, יש מיגון שסופק את המכה, לא קרה לך כלום. אתה יכול להמשיך להרגיש טוב גם כשאתה חולה. גם כשלא יודע מה. באמת או בדמיון? מה אתה חושב? לא יודע. אני אענה לך. אם יש לך מיגון טוב, אם שורפים אותך באש, אתה לא נכווה אפילו. בחוש, אם יש לך מיגון מספיק טוב, גם אם אתה עושה תאונה דרכים הכי קטלנית, לא קורה כלום. שום כלום. אפילו אבק אין עליך. עכשיו, אני לא מדבר על אופנוע, כי אין מיגונים מספיק טובים, אבל בעיקרון, מה המיגון הכי טוב? לנסוע ברכב. רכב זה מיגון יותר טוב. מה יותר טוב? לנסוע בטנק. טנק זה המיגון הכי טוב. אמרו, למה שתיסע לשני גלגלים? בוא נשים את שם בשריון כזה. גם יראו בך, הכל יגיע לך. נוסע ליד זה. נוסע ליד זה. לא, יכול לנסוע גם מהר, אז תוסיף, יעלה יותר דלק. אוקיי, מה אמרנו שכמה שאלות על הנושא? באופן כללי יותר. לפני זה הייתה שאלה שלנו נעלי הקודם. שאלה הייתה שבנמשל, ענינו על זה? ענינו על זה בעצם, לא? מה השאלה? היה כמה שאלות. אחד, האם יש כמה נמשלים באותו משל? כן. נכון? כן. מה התשובה? כן. התשובה היא שבשורש יש נמשל אחד, ובלבושים, כשאתה מתרחק מהשורש, יש המון משלים. אתה יכול לקחת תהליך ולהתחיל להביא משל כזה, משל כזה, להביא המון פירושים בסופו, אבל מה שאני מנסה להגיד לך, שבסופו של דבר, כל הנמשלים הם עצמם משל לנמשל אחר. שם נגיד שאני אומר לך משל, נמשל, משל, נמשל, נמשל, הוא גם משל למשהו אחר. הנמשל הוא נמשל למשהו אחר. עד שאתה מגיע לנמשל הראשון, שהוא מחויב המציאות וכו' וכו'. אני בא להגיד, מה אם אני אשמח שאני מסייר לך, שיש פה סוג של תהליך, שאתה כל פעם רואה מציאות, אתה רואה מה היא משקפת, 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 יש בהם זה אחד. אתה כאילו צריך להגיע למצב שאתה רואה דרך ה... אתה רואה עכשיו תוכנית שמסבירה איך בולמים רכב על הכביש, אתה צריך מזה לראות זה בבחינת זה, בבחינת זה, ואין על זה, יש בין זה אחד. תמיד לראות עד הראשון. במה זה תלוי הראייה הזאת? במה תלויה? יכול להיות הראייה הזאת? תראה, הראייה הזאת היא בעיקר ראייה מופשטת. ככל שאתה מתרגל יותר להסתכל על המהות של הדברים ולא על הצורה שלהם, כמו לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, למה עשית ככה וככה? אז אם אתה טיפש, או חכם, אם אתה טיפש, אז אתה חושב, מה הוא התלונן? למה עשיתי? אם אתה חכם, אתה אומר, מה המהות של התלונה? למה עשיתי? או למה הוא הרגיש שעשיתי משהו נגד רצונו? מה יותר מציק?
למה עשית נגד רצונו, או למה הוא מרגיש רע עם עצמו מזה שהוא רואה שלא אוהבים אותו, ואז הוא לא אוהב את עצמו. מהות צורה, מהות צורה. ככל שאתה מתרגל יותר להסתכל על המהות של הדברים, ככה אתה בעצם רואה את הדברים בצורה יותר מופשטת, מה המהות של הדבר, מה תוריד את הלבושים שלו, תסתכל על מה שיש מאחוריו. עכשיו, כנה לגביך, נגיד שאתה אומר, אני עכשיו רוצה לאכול. מה אתה רוצה? לאכול, אבל זה רק צורה. אני רוצה לאכול, מה המהות שלו? אני רוצה למלא את רצוני. לדוגמה, עכשיו, מה אתה רוצה לאכול או למלא את רצונך באמצעות אכילה? עכשיו, אם אתה רגיל להסתכל על המהות, אז אתה מגיע למצב שאתה תקלק, אתה רואה את הכל מהצורה האחרונה עד המהות הראשונה. הבנת? כן. מה הבנת? שאם אתה מסתכל על, על המהויות של הדברים יותר, פחות על הצורות, אז אתה יותר ויותר מתרגל להסתכל על על המופשטים יותר. נכון, עד שאתה מגיע למהות הראשונה. למהות הראשונה. עכשיו, הייתה עוד שאלה, איך להבין את את המשל? עכשיו, הייתה עוד שאלה, הייתה שאלה כזאת, איך אתה יכול להבין את המשל בלי ש... את הנמשל בלי שהבנת את המשל? כן. בסדר, בעיקרון, כדי להבין את הנמשל הפנימי, קודם כל צריך להבין את הרוחני שלו, את הגשמי שלו, סליחה. קודם כל תמיד הגשמי. בלי שתמיד הגשמי, בלי שהבנת מה הסיפור, איך תבין מה הנמשל שלו. עכשיו, מצד שני, לפעמים אתה מגיע למצב שאומרים לך משהו מסוים, ואתה לא מבין את אתה לא מבין את המשל. כן. אז איך במקרה כזה אתה יכול להבין את הנמשל? כן. תשובה. אתה יכול להבין את הנמשל באופן כללי, אבל לא באופן פרטי. אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש לך ארדיסק? מה שאלנו קודם? יש לך ארדיסק? שאתה יכול, אתה לא מוגבל על כמות המקום שאתה יכול להכניס, אבל אתה מוגבל על מספר הקבצים שאתה יכול להכניס. עכשיו, כדי להבין מה הנמשל של זה, צריך קודם כל להבין את המשל. עכשיו את המשל אנחנו מבינים, אבל לא מבינים למה זה ככה, כי מה השכל שיש מאחורי כך או אחרת. עכשיו בשביל זה אתה צריך להיות מהנדס תוכנה, להבין למה באמת במחשב, מה אכפת למחשב, אם זה ככה או ככה. אוקיי? ומצאנו פה עוד איזה עניין, שאם זה בתיקייה ראשית, אפשר לשים כמות מסוימת, אם זה בתת תיקייה, אפשר לשים יותר קבצים, נגיד לדוגמה. עכשיו איך אתה יכול לדעת מה הנמשל של זה, בלי שהבנת את המשל עד סופו? תשובה, אתה יכול להבין את הנמשל של זה בצורה כללית. אתה לא יכול להגיע למצב של פרטי פרטים במשל, אתה יודע מה הנמשל שם. אתה יכול באופן כללי, באופן כללי יש לנו שתי צורות לשמירת אינפורמציה, נגיד. אפשרות אחת דורשת יותר משאבים, אפשרות נוספת. אז אתה בודק איפה בתוכך יש שתי צורות לשמירת אינפורמציה, שאחת... זאת אומרת, נכון שאתה לא יכול... אם לא תבין את המשל, לא תוכל להיכנס לפרטי פרטים בנמשל. אבל יש משל כללי, ויש נמשל כללי. כן. יש בזה אמת שכל יפה במה שהיה שם עם המחשב. מה שהיה עם המחשב אומר שאתה יכול להכניס גודל גדול, אבל לא המון כמות. זאת אומרת, אתה יכול להבין שכל גדול, אבל לא הרבה שכלים. כאילו, אם אתה מגיע לשורש, אז בעצם השכלים הופכים להיות שכל אחד. ככל שהשכל שלך יותר עמוק, ככה אתה פחות רואה שכלים שונים, אתה רואה שכל אחד. עכשיו, מה המחשב אומר? אין לי בעיה, תכניס לפה 10 ג'יגה. אבל אל תבלבל לי את המוח עם 1,000 תובנות. זאת אומרת, המוח שלך אומר, תראה, אני מוכן לתפוס המון... המון דבר, שכל מאוד גדול, אבל שיהיה שורשי, שיהיה זה לא סתם לבושים צורות חיצוניות. זה סוג של נמשל, כי אני לא באמת מבין, כי אנחנו לא באמת מבינים מה היה המשל. אולי במשל זה סיבה אחרת, אבל סתם זה סוג של דימוי, גדול מול כמות, איכות. עכשיו, היה שם עוד דבר יפה, שבמחשב ראו את הקבצים. בנגן לא ראו את הקבצים. מה זה אומר? שלפעמים בתוכך יש ארדיסק. איפה ארדיסק? אתה. בתוך הארדיסק יש קבצים. מה זה הקבצים? היכולות שלך, התכונות שלך, השכל שלך.
עכשיו, בספר, עכשיו, שאתה, מה זה המחשב? המחשב זה כאילו מחשב חזק, שהוא יכול להראות לך שיש בתוכך יכולות מסוימות. ואז אתה הולך לנגן, אתה אומר, רגע, הנגן אומר לי שאין פה שום קובץ. זאת אומרת, במובן, שאתה אומר, אני רואה לי שום יכולת. ואם אתה כאילו מסתכל מזווית מסוימת, יש לי המון יכולות. מזווית אחרת, אין לי שום יכולות. מה המסקנה? שהנגן, יש לו גרסה ישנה. זאת אומרת, לפעמים זה שהנגן אומר לך אין פה שום קובץ, זה לא אומר שום קובץ. יכול להיות שהקבצים קיימים, אלא מה? שהגרסת תוכנה לא נותנת לך לקרוא את הקבצים. זאת אומרת, יש בתוכך משהו שלא מאפשר לך להשתמש ביכולות שלך. כי הקבצים הם בעצם בבחינת הפוטנציאל של המכשיר שלנו בכוח ובפועל. בפועל לא נוגנו. בכוח היו שם. זאת אומרת, ברמת הפוטנציאל לא היו שם קבצים. ברמת הביצוע לא היו שם קבצים. זה כאילו משהו שמנע מהפוטנציאל לצאת מכוח אל הפועל. ובמחשב הפוטנציאל היה גלוי. בנגן הפוטנציאל לא היה גלוי. לא יצא מכוח אל הפועל. אז גם בתוכך יש כוחות שלא יוצאים מכוח אל הפועל, לא בגלל שהכוחות האלה לא נמצאים, אלא בגלל שהטכנולוגיה שכרגע אתה משתמש בה לא יודעת להוציא אותם מכוח אל הפועל. אז זה הטכנולוגיה, זה קצת מציאות? וזה מציאות וכולי. עכשיו תיתן לי סיכום של כל מה שדיברנו. עכשיו לא סיכום טכני, סיכום של המהות של מה שדיברנו. מה הבנת מכל מה שבלבלנו במוח בשיחה הנוכחית שלנו? מה המסר? המסר הוא להסתכל על ה... לנסות להסתכל על ה... על ה... שכל. על התופעות. אוקיי. על התופעות הגשמיות, המשמעויות הגשמיות שלהן, תסתכל גם מה המהות הרוחנית שעומדת מאחורי זה. אתה מבין מה זה אומר, מה שדיברנו פה היום, מה המשמעות של זה? זה בעצם אומר שיש עולם שלם מאחורי העולם שאתה רואה בעין. אתה כאילו רואה בעין עולם, משהו מעברה והתקלקל. למה התקלקל? למה הוא התקלקל דווקא ככה? מה המשמעות של איפה שזה בתוכך? מה אתה יכול ללמוד מזה? עכשיו, זה עולם שלם שהוא כרגע נסתר ממך. זה נקרא עולם הנסתר. תבין, עולם הסודות התורה. מה הנסתר? איפה? איפה? מה? מה מעניין פה בכלל? נגיד שאומרים לך עכשיו, לך תעבוד במוסך. תראו, מה מעניין במוסך? מה אני עושה במוסך? איך אני יכול להתפתח מוחדי במוסך? אבל אם אתה תעבוד במוסך, ואתה... תתחיל להבין רגע מה המשמעות של הגלגל, מה המשמעות של הבורג, מה המשמעות של המברג, למה יש מברג כזה ומברג כזה ומברג כזה, כל מברג יש לו את השכל שלו. כל פרמטר בפרמטר יש מאחוריו שכל, אז בעצם כשאתה רואה את המברג פותח את הבורג, אתה לא רואה מברג ובורג, אתה רואה שני שכלים שנמצאים באינטראקציה אחד עם השני, אתה רואה כאילו אתה לא רואה את זה בצורה של בורג, מברג, פטיש, מסמר, זה... אתה רואה כאילו שכלים, יש לנו כוחות, שכלים, תובנות, יש תובנה אחת ששוברת תובנה אחרת, תובנה כזאת, תובנה כזאת. אתה מצליח להבין מה אני אומר? אבל יש לי שאלה על זה, נסיר את זה. מה השאלה? אני אתן לי רק להוסיף עוד משהו. מה הבנת קודם כל? קודם כל מה הבנת? אני הבנתי, זה אומר, זה יכול להיות מהפכני, מהפכנה הזאת, שכל התופעות שאתה רואה, הגשמיות. הגשמיות. החומרים, הכלים, הדברים. בעצם אתה יכול להסתכל עליהם, על, ה, על השכלים שבזה. על, ה... על הייצוגים של הדברים. זה לא הפטיש נותן מכה למסמר, זה יש כוח כזה שפטיש מייצג משהו מסוים. מסמר מייצג משהו אחר, קיר מייצג משהו אחר, תמונה מייצג משהו אחר. המיקום של המסמר בקיר מייצג משהו אחר. כל דבר מייצג משהו, וגודל התמונה יש לו משמעות, ומשקל התמונה יש לו משמעות, ועובי המסמר יש לו משמעות, אם זה מסמר כזה, אם זה מסמר כזה, והזווית שלו, והמיקום שלו, יש לכל דבר משמעות. אז אתה כאילו רואה עולם מאחורי העולם שאתה רואה פה. אתה מבין? כן. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד עוד דבר, שאם אתה רואה את העולם שמאחורי העולם הגשמי, אז בעצם זה גם נותן לך יותר שכל איך לפתור בעוד בעולם הגשמי.
כי אם אתה לא מבין מה העולם הרוחני שמאחורי העולם הגשמי, פתאום אתה נתקל באיזה בעיה גשמית, אתה לא יודע לפתור אותה. אבל אם אתה מבין מה הנמשל שיש מאחורי העולם הגשמי, אז מה שקורה, שבעצם כשאתה נתקל בבעיה גשמית, אתה מחפש את השורש הרוחני שלה, במובן שאתה כאילו מרגע ערך. מה זה מייצג? מה זה מייצג? עכשיו, בגלל, אם יש לך את מערכת החוקים, אם אתה יודע את החוקים איך שפותרים בעולם הרוחני, עכשיו אתה אומר, רגע, אוקיי, זה הבעיה הגשמית, מה השיקוף הרוחני, איך פותרים בעולם הרוחני, ועכשיו בוא נראה איך פותרים את זה בעולם הגשמי. אתה הבנת? כן. מה הבנת? כאילו, זה אומר שאפילו ברמה הגשמית, זה יכול לתת לך תועלת. נותן. מהבחינה הזאת ש... שמת לב שאני אמרתי נותן, אתה אמרתי יכול לתת. כן. ש... כי אם אתה רואה את השורש... את השורש של הדבר, של העניין, אז ממילא אתה יכול להבין גם נגיד, כל, נגיד מצב מסוים שבאופן לא מפורט מבנה גשמית נגיד, או יש ספק כלפיו. מצב מסוים שמסוים. אתה לא יודע מאיזה גישה עדיף. אז לפי השורש הרוחני אתה יכול לדעת אם זה יותר נכון או זה תמר. אבל יש לי שאלה על זה, אם אפשר. לא רק את מה יותר נכון, אלא גם לפעמים אף אחד לא נכון. לפעמים אתה גם יודע שאין פתרון גשמי, כי אתה מבין את השורש הרוחני, ואתה יודע שאין פתרון רוחני. לדוגמה. כן, מה רציתי לשאול? רציתי לשאול כמה. אחד, לגבי הדבר הזה עכשיו. כי השאלה היא, זה, השאלה אם אני באמת מצאתי את השורש הרוחני של העניין, או אני מדמיין. תשובה, אתה תמיד מדמיין עד שאתה מגיע לראשון. כשפעם אחת תראה את הראשון, את הנמשל של כל הנמשל, של כל המשלים והנמשלים ביחד, אז תדע, אז אתה לא מדמיין. עד שלא הגעת לראשון, אתה מדמיין. אבל יש דמיון, יותר מדי יש דמיון שדומה יותר למהות, ויש דמיון שדומה יותר לצורה. זה כמו צורות, מהות, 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 אבל זה עדיין צורות, כי לא הגעת לראשון. באופן יחסי, זה, אתה חושב שזה יותר מהותי מהצורה החיצונית. אוקיי. עוד שאלה גם הייתה לי. אולי גם התשובה הזאת עונה על זה, אבל בכל זאת אני אשאל. היא עונה על זה. אם הבנת אותה, היא עונה על זה. כן, כנראה. לא, אבל אני אגיד לכם, אני יכול לשאול את זה מנקודת חוויה. דבר, דבר. יש מה שדיברנו עכשיו, יש דברים שהנמשל הוא, איך קוראים לזה, זה תוכן עם חיות. כאילו, זה לא נתפס לי כהדבקה מלאכותית, כאילו מאולץ, אתה מבין? כאילו, סוג של הדבקה ואילוץ, זה לא משקף באמת. ויש דברים שאני מרגיש שזה נותן לי, זה כן משקף, זאת אומרת, זה דבר לי ביטוי ברמה של החוויה של הרגש. אז יש דברים ככה, יש דברים ככה. לפעמים גם בזמנים אולי, יותר בזמנים. והשאלה שלי... רגע, שנייה. אוקיי. השאלה שלי בזה... תמנת את השאלה. מה? אוקיי. השאלה שלי בזה, א', מה המשמעות של זה? ב', איך אני יכול לעשות? אני למשל מעדיף שזה כן יהיה חווייתי. טוב, אז בואו נזמין יותר. איך אני עושה את זה יותר חווייתי? נגיד שעכשיו אנחנו ניקח את כל מה שדיברנו היום, חלקים מתוך זה, אתה אומר, וואלה, בדיוק יושב לך, החלקים לא בדיוק יושב לך. נכון. זה כמו יש אספקלריה מהירה ואספקלריה שאינה מהירה. יש פנים אל פנים ויש בחלום הדבר בו. כן. יש בדיוק ויש לא בדיוק. כן. עכשיו, מה האמת? שזה תמיד יושב בדיוק. השאלה היא כמה סבלנות יש כדי להתחיל לסדר את המשל והנמשל. אתה מבין? מה אמרתי? כן. בעיקרון זה יושב בדיוק. ב-100%. עכשיו, איפה מתחיל להיות בעיה בסידור של המשל והנמשל? או שאתה לא מספיק מבין את הנמשל, או שאתה לא מספיק מבין את המשל. אם חסר לך פרטים על המשל, אתה לא מבין בדיוק איך זה עובד ולמה זה עובד ככה ולמה זה עובד ככה. עכשיו, אתה מנסה לפרש נמשל, אבל הוא בערך, הוא לא בדיוק לפי הפרטים. או להפך, אם אתה מבין את המשל מאוד טוב, אבל הנמשל לא ברור לך כל כך. כאילו הנמשל, הכיוון שלו נכון, אבל לא ברור לך הפנימיות, השכל של הנמשל. אז אתה אומר, תראה, אתה יודע, זה דומה, אבל זה לא בדיוק...
זה הכל עניין של כמה אתה רוצה לשבת להשקיע ולהיכנס לפרטי פרטים שיתאימו אחד לשני. נגיד שאני מספר, אני יודע לך, נגיד שאנחנו ניקח סיפור שיש בו 100 מילים של משל, וניקח נמשל שיש בו 100 מילים של נמשל. עכשיו, לפעמים כל מילה מתאימה, וואלה, בדיוק. לפעמים אתה אומר, תראה, 80% מהמילים נראה לי מסתדרות, 80% מהרעיון מתאים, 20% מהרעיון לא מתאים. עכשיו, נכון, זאת התאמה כללית. אם אתה אומר, לא, אני רוצה את זה, אתם בדיוק. אין בעיה, שב, תפעיל את המוח, עד שתמצא, עד שתמצא. אפשר לשבת לפרטי פרטים, למה זה דומה וזה לא דומה? אפשר להתחיל למצוא, להיכנס לפרטים. איזה חלקים, במשל, לא תואמים לנמשל? יש, אתה מבין, אבל זה עכשיו להיכנס יותר לפרטים, וזה אפשרי, אבל זה עכשיו פרטים. עכשיו, אם אתה נכנס יותר לפרטים, אז זה מתחיל להתאים. אם אתה לא נכנס לפרטים, אז זה לא מתאים. אז זה פחות מתאים. הבנת במה זה כרוך? כן. מה הבנת? זה כרוך בכמה אתה רוצה לבדוק ולהשקיע על מנת למצוא את הטעמה המלאה בפרטים ובשתי פרטים. נכון. לא, אבל אני יודע. אוקיי. אבל הטעמה תמיד יש. 100%. ביחס למה? ליחס לשורש. ביחס לרעיון שאתה אומר או ביחס לרעיון שאני אומר? יש משל שהוא 100% משקף את הנמשל. יש שורש. אבל לא כל משל. לא כל נמשל. נכון, לא כל נמשל. ביחס לנמשל הראשון זה הכל משקף. הנמשלים הם עצמם חצאי הסיפורים. זאת אומרת, אם אני לוקח שכל, הוא בעצם חלק מתהליך, יש לנו חוקי מציאות, יש לנו חוקים ספציפיים, וגם בנמשלים זה גם כן לא הנמשל המלא. זה מה שאמרתי, שלפעמים הנמשל לא ברור. כי לפעמים הנמשל עצמו, הוא עצמו לא כל כך ברור מה הנמשל עצמו אומר. לפעמים הנמשל לא ברור, אבל אם ברור לך הנמשל עד תומו, עכשיו יותר קל לך גם להבין את הכוונה. לפעמים הנמשל עצמו לא ברור. במידת מה? הרי הנמשל הוא ככל שיש לך חשיבות. קשור לכל המציאות, מה? הנמשל הראשון קשור לכל המציאות. הנמשל הראשון של כל הנמשלים הוא קשור לכל המציאות. אבל יש נמשלים שהם כאילו חיצוניים, הם לא קשורים לכל המציאות, הם קשורים לצורות מסוימות במציאות. נגיד פה, יש את הנמשלים, נגיד לקחנו כמה תהליכים, לכל תהליך שמנו איזה נמשל. אבל אם אתה תסתכל על הנמשלים...